קונסטנטין. שלום חבובים וחבובות. האם קנדי קראש הוא בעצם מזימה של היפנים במטרה להשתלט על העולם? כל זה יצטרך לחכות כי היום מתקיימת הופעה של הפרויקט של רביבו בתל אביב. איציק, כתבנו לענייני ערסים, נמצא שם כבר עכשיו. איציק? חבל לך על הזמן אח שלי היקר, יעופו פה פרגיות. אני רואה שבאו האנשים כבר כמה שעות לפני המופע. יש להם מה לעשות? בטח אח שלי היקר, כולם פוסים פה ישיבה, וודקה, מנגלים, מה שאתה לא רוצה. לפי התחזית הולך לרדת גשם. אתה לא פוחד שהמופע יתבטל? פתח את העיניים חתיכת יא יש לי גף בנתניה. אנחנו נודה לאיציק בשלב הזה ומוסרים לי באוזנייה שלחפציבה, כתבתנו לענייני לאף אחד לא אכפת, יש כמה עדכונים. תודה קונסטנטין. ברגעים אלו ממש, אדם בשם חפקוק מגרד גבו בעזרת מזלג בעל 3 שיניים. חפקוק מוסר כי את המזלג קנה באיקאה, ואת הגב קנה ביד 2. עוד נמסר כי מרפאת השיניים של רוחם בקריית מלאכי נסגרה בשל שריפה. זמנית כתבת בך שקלים, זה יותר מעניין מהופעה של הפרויקט? הפקה, אפשר להוריד אותו? הוא מתפרץ פה חופשי ואתם לא עושים כלום. וואלה כן בקונסטנטין, חכה אני בא אליך. תודה רבה לחפציבה, וכעת נעבור לצדף, כתבנו לענייני. צדף? מה העניינים? תודה צדף. בבחינת הבגרות במתמטיקה נמצאה טעות כתיב אשר הובילה לציונים אתה מת יא פרסומת וחוזרים! ונעבור לתחזית מזג האוויר עם ודים סוויסה. כמו שאתה רואה קונסטנטין, אנחנו באמצע אוגוסט, יורד גשם זלעפות, גם מחר ירד גשם חזק. ביי. ביי.